שלום וברכה, היום נלמד הלכה שקשורה לראש השנה להכנת המאכלים. כידוע, ראש השנה הוא שני ימים טובים. שני ימים טובים האלו הם לא יום אחד, הם שני ימים. אסור להכין דבר מיום טוב ראשון לצורך יום טוב שני. כשהרי יום טוב לא מכין לשבת, לא מכין ליום טוב חברו, קל וחומר לא מכין ליום חול. אז מה נעשה? חוזרים מהקידוש המשפחה בליל שני של ראש השנה, וצריך שהאוכל יהיה מוכן, הכל במקרר, עד שנחמם, עד שנעשה, מה נעשה? מעיקר הדין, צריך להמתין עד הלילה, צאת הכוכבים, 14 דקות לאחר השקיעה, רק אז אפשר להתחיל להכין. אבל יש פתרון, רבותיי. אנחנו, יש לנו, ברוך השם, שעוני שבת, ויש לנו פלטה חשמלית. אנחנו נחבר לפני ראש השנה, את הפלטה החשמלית לשעון שבת, אתן דוגמה, שהפלטה תדלק ביום הראשון של ראש השנה בשעה 6 אחר הצהריים. אני כבר בשעה 5:30 מביא את הסירים הקרים, הם מבושלים, רק קרים, המרק או כל מיני מאכלים מהמקרר, מניח אותם על הפלטה בשעה 5:30. הפלטה עדיין לא נדלקה. שאני הנחתי, כרגע אני לא עושה שום פעולה, הנחתי על פלטה קרה, מה קרה? הפלטה תדלק בעוד חצי שעה, ואז יגיע כניסת ליל החג השני, קיבלנו אוכל רותח. דיברתי על זה לפני שנתיים, היה רעש גדול. הבאנו את זה בספר. לא מזמן שלחו לי צילום כתב ידו, תשובה של מרן רבי עובדיה שישיב למישהו. כותב לו, המהלך הזה מותר, לפני שנים ישיב בזה. למה? כי הפעולה הזאת היא לשים לפני שנדלק, זה מותר גם בשבת. ומצד ההכנה, אין בזה בעיה של הכנה. אם אפשר אין בזה בישול, ודאי שאין בזה הכנה. ולכן מותר לעשות את זה, ופתרנו את הבעיה איך לתמרן בימי החג בהכנת המאכלים. שיהיה לכולם שנה טובה ומבורכת.